אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. יאללה, ביד ימין. עכשיו ביידיש. מחזיק גם את זה. אחד קילפת. לא. עוד אחת נשאר לנו. יפה. יאללה. בוא, לא. בוא, לא, ביד ימין. קל? כן, ככה. בשעה טובה, אמן. ייי! אמן! הצלחה וברכה והמון בריאות ושיהיה בשעה טובה. אמן! איזה יופי! איך בכינו! איזה יופי! נהדר! איזה יופי! שלמה! שלמה שלי! יפה, אבא שלי, זכית! קלאודיה, בואי, איזה יופי, בואי, איזה יפה, מאמי שלי, בשעה טובה, עם המון ברכות, יאללה, איזה יופי, שמור את זה, נהדר,